אנחנו אומרים את זה כבר כמה חודשים, שכמו שיש בגוף, שאדם משתדל לשמור על הבריאות של הגוף שלו, ואנשים מקפידים לעשות הליכות, לעשות ספורט, לשמור על הבריאות של הגוף, ונזהרים במה אוכלים, נזהרים מה לא אוכלים, כי ונשמרתם לנפשותיכם, אדם משהו שומר על הבריאות, איך ששומר על הבריאות, זה משפיע השפעה גדולה ביותר על האדם, על הבריאות שלו. כמו שיש בריאות שצריך לשמור על הבריאות, ככה יש את הנפש של האדם, שהנפש של האדם היא גם מושפעת מדברים שקורים בחוץ ודברים שמשפיעים על האדם מבחוץ לבפנים. לאכול דברים לא בריאים, זה פוגע בכבד, פוגע בכליות, פוגע בלחץ דם, פוגע בדברים. אדם נזהר, זה הוא אוכל, זה הוא לא אוכל. כל פעם אומרים, האוכל הזה לא בריא, האוכל הזה לא בריא. כל פעם משנים, וכמה שהעולם מתקדם, והמהות של העולם מתקדמת, והאקלים של העולם מתקדמים או משתנים, או העולם משתנה, העולם הוא לא אותו עולם. החום לא אותו חום, הקור לא אותו קור, האוויר לא אותו אוויר. המציאות של העולם משתנה, אז אדם מתעדכן, כל פעם הגוף של האנשים מתעדכן עם הדברים של היום. כמו שאנחנו רואים, כל הסגולות וכל הדברים שכתוב בגמרא על הבריאות של האדם, אדם יאכל כך, יהיה כך, מי שיעשה כך, יהיה כך, אז על הרבה דברים שהיו בזמן הגמרא, רבותינו הקדושים אומרים זה כבר לא תופס היום, כי הגוף השתנה, המהות השתנתה, מה שהיה פעם היה סוג של גוף אחד, מה שהיה פעם היה סוג של דבר אחד, היום זה דברים אחרים, היום המציאות היא מציאות אחרת, בוודאי שכל מה שאז אמרו חכמים, יש לזה סגולות ויש לזה כוח, אבל לסמוך על זה ולבוא ולומר, כתוב כך וכך, אם אוכלים כך וכך, יהיה כך וכך, אל תיכנס לזה, כי העולם השתנה, המהות השתנתה, הגוף של האנשים השתנה, כל המהות השתנתה. אז לכן, באכילה אנחנו נזהרים. עכשיו, יש עוד דבר, שזה הנפש של האדם. אנשים טועים טעות חמורה. מתי שהנפש של האדם נפגעת, זה לא רק פוגע בנפש של האדם. הנפש של האדם והגוף הם שותפים שותפות גדולה ביותר. אם הנפש של האדם חזקה, זה גם משפיע על האיברים של האדם. אדם שמקבל התקף לב, אדם שמקבל סוג של חולי מסוים של מחלה, סימן שמשהו גם בנפש שלו נפגם או נתן אישור או לא היה לו כוח להתמודד ולתת כוח לעבר הזה להיות בריא. וכך גם אנחנו רואים, שתי אנשים הולכים לעשות טיפול, השם ישמור, כימותרפי או טיפול של סרטן או טיפול כלשהו. שתיהם נכנסו לאותו רופא, שתיהם עשו את אותם טיפול, שתיהם היו מטופלים באותו רמה של טיפול. אותו רופא, אותו רמה של טיפול, הסרטן היה לשתיהם באותו מקום, באותו מצב, באותו הכל. אחד הטיפול הצליח ועברי ויצא מהמחלה, ואחד הטיפול לא הצליח והוא מת. שתי אנשים חולים במשהו מסוים בבית חולים, מקבלים אותו טיפול, אחד עברי, אחד לא עברי והמשיך להיות חולה והידרדר. ודאי שהכל משמיים והקדוש ברוך הוא מוביל את הכל, ואין אדם נוקף אצבע למטה, אלא אם כן גוזרים עליו מלמעלה. אבל מבחינה של מהות של החיים, מאיפה זה בא ולמה זה בא, משום שאדם שקיבל את הטיפול, היה לו כוחות והנפש היה חזקה, והנפש הייתה טובה, והנפש נתנה אישור וביטחון וגיבוי לגוף להתרפות ולהיות עם אמונה וכוח ולעבור את אותו טיפול שהוא עובר. והאדם הזה שעשה טיפול עבר בעברי ויצא מהמחלה שהוא היה חולה. והאדם השני, הנפש שלו הייתה חלשה, הוא פחד, הוא דאג, הוא לא היה חזק, הוא לא היה בטוח שהטיפול טוב, הוא לא שמח על הרופא, הוא לא שמח על הדברים. ואז מתי שאתה לא נותן לגוף שלך כוחות נפשיים חזקים להתמודד עם המחלה או הבעיה שאתה נמצא בה, אז אתה אין לך כוח, שתיכם נכנסתם לאותו מקום, הוא יצא בריא ואתה יצאת חולה עוד או דברים לא טובים. לכן הנפש של האדם יש לה כוח גדול על הגוף של האדם. הנפש והגוף הם שותפים אחד עם השני. אם הנפש טובה, גם הגוף טוב. אם הנפש בריאה, אז זה משדר גם לגוף בריאות. לכן אדם שהנפש שלו חלשה, הוא עצוב, חלש, מדוכדך, לא טוב לו. וגם הרבה מהמחלות שאנשים קורא להם, שם שמור גידול בבלוט התטריס, אומרים שזה בא מצער ולחץ שאנשים נמצאים. המון דברים שיש,
יש דברים שמהר באים כי זה דבר רגיש, וזה משפיע מיד על הנפש של האדם, ויש דברים שהם אחרי זמן מצטבר, בזמן מצטבר, אז זה נגרם לאדם. כמו שאמרנו, אדם שיש לו לחץ דם, זה לא דבר שבא מיד פתאום עלה לאדם לחץ דם. לחץ דם זה הדבר שאדם היה בלחץ היום, אתמול, שלשום, עוד יום ועוד יום, וצער, ועוד לחץ ועוד לחץ, במצטבר זה נהיה לחץ דם. אותו דבר גם חרדה. חרדה זה לפעמים אדם יש לו טראומה ממשהו קשה שקרה לו, טראומה זה כמו חריטה בנשמה שמשהו נחרט, משהו נחרט לאדם, כמו שלעם ישראל יש טראומה, לזכור את אשר עשה לך עמלק, טראומה של עם שהדבר הזה נשאר איתנו לנצח נצחים, מי לזכור מה שעשה לנו עמלק, כמו שיש לנו טראומה מה שעברנו בארץ מצרים והתורה משווה את יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבע העם, זכר ליציאת מצרים. יש לנו את בריאת העולם, וכנגד בריאת העולם, זכר ליציאת מצרים. יש לנו משהו טראומטי בנשמה, זכר ליציאת מצרים. כמו שיש לנו את סוכות, שזה משהו טראומטי לעם ישראל לטובה על הסוכות, שהיינו בסוכות. כמו שחנוכה, מדליקים נורות, זה משהו טראומטי שנחרט בנפש של עם ישראל. אז לכל אדם יש דברים שנחרטים אצלו באופן טראומטי, ש... לאורך זמן, ויש דברים שמצטברים לאט לאט. רוב הפחדים והחרדות והדברים שיש לאדם, אמרנו כמה פעמים. הרבה אנשים יש צרור של מפתחות שבפנים יש חרדות, שבפנים יש פחדים, שבפנים יש חוסר ידיעה, ואנחנו לא יודעים לקרוא לכל בעיה בשם שלה. אז אדם יש לו קצת לחץ, הוא חושב שזה חרדה, הוא חושב שזה פחד, הוא חושב שזה דאגת הנטישה, הוא חושב מה יהיה עם החיים שלו, עם הפרנסה שלו. אנחנו מערבבים את הכל. הדור הזה אנחנו לא יודעים לקרוא לכל דבר בשם שלו, ואנחנו מערבבים את הכל. אז הערבוב שאנחנו מערבבים את הכל, אנחנו קוראים לכל פחד, חרדה, דאגה, קוראים לזה בכל מיני שמות. ואדם צריך לדעת שה... דברים האלה שבאים לאדם, הם באים במצטבר, כמו לחץ דם, עוד פחד ועוד חרדה ועוד חרדה, עד שאדם מגיע לגבול, שהלחץ דם מגיע ל-140, ואז זה נקרא האדם הזה חולה בלחץ דם. אדם חרדה ועוד חרדה, והוא אוסף בנפש עוד ועוד ועוד ועוד, ואז בא משהו אחד וזה מתפרץ, ואז אדם סובל מחרדה.